לשיר המתוקוני, או כמו שאומרים אצלנו התימוני. כמה דברים לקראת הגיוס וגם החיים. שתגיעי לטירונות קרבית ומוכנה, ושלא תצפי מאיתנו למתנה. שהפוך לפני התפקיד לא ישביד. ושהמפקד לא יחפור ולא ירגיז. באיזשהו שלב תביני כבר מה אני הולכת לעשות. ולא תלכי לצה"ל בעיניים עצומות. שתמצאי לך כמה חברים כאלה שנשארים לכל החיים. שלא תשכחי מאיפה באת, קנדה ותימן, לטובת איזה חייל עם זיפים וזקן. שהאמנות קרב לא נסבלות, ותצליחי באגוז להחכים ולענות. שהשנאים יהיו במצב סביר ויציב, לפחות כמו במדרשת עין הנציב. תזכרי כל ראשי התיבות. ושתמתי כמה שפחות. שתרגישי בנוח במדים הירוקים. ושלא תאכלי את הלב שאסור להחליף בגדים. שהמיטה בחדר לא תתפוס לך את הגב, ושלא תשכחי חצים ותהפכי לצו. שאבא שלו שמע על ילד איתך יד ביד ותשארי חברה של הנהג. שתצליחי לשמור על גזרה, לא תהפכי להיות מוזרה. שברגעים של קושי וייאוש, תזכרי שתמיד הם עוברים מהר כמו יתוש. תצאי חמשושים ואפילו יותר, ושאשר לחיים הבאות יעברו לך ממש מהר. שתהיה לך מפקדת טובה. ותתחילי לתכנן את הטיול אחרי הצבא. נוזו, נכניס בחזרה ליום הולדתך. שתמצאי חתן ושהשם יהיה איתך. גאים אוהבים ועלייך סומכים ואיתנו אחרים.